אז איך נצליח להעניק לעצמנו חוסן? אחד הקריטריונים לקבל חוסן זה גמישות מחשבתית. אז מה זה אומר? שבעצם כל מחשבה שעולה לי לראש, אני יכול להסתכל עליה בכמה זוויות. למשל, לקוח בסופר ניגש אליי והודיע לי שהוא לפניי בתור לקופה. המחשבה הראשונה שקופצת לי בראש, איזה חצוף. אני כבר רבע שעה עומדת פה ולא ראיתי אותו מסביבי. הוא בטוח רוצה לעקוף אותי. עכשיו אני כועסת מאוד, חסרת סבלנות, עצבנית, לא מעוניינת להקשיב, ואני לא אוותר על התור שלי. רגע, אמרנו גמישות מחשבתית, נכון? אולי קשה לו לעמוד הרבה זמן והוא הלך לשבת. אולי הוא היה צריך דחוף להתפנות לשירותים. אולי הוא הלך להביא איזשהו מוצר. אוקיי, אם ככה אני אגש אליו, אני אשאל אותו מה הסיבה לכך שהוא לא היה בזמן הזה. אם תהיה לו תשובה מוצדקת, אתן לו לעקוף אותי. אז במה הגמישות מחשבתית עזרה לי? עזרה לי לשלוט על הרגשות שלי, עזרה לי להתמודד באופן יעיל יותר, עזרה לי לבחון את המצב באופן רציונלי, ועזרה לי להתנהג אחרת.